טוב, אחר צהריים טובים, אנחנו ממשיכים בדיני הלכות לש בשבת. כמו שאמרתי לכם, זה נושא חשוב, זה נושא מורכב הלכתית. אנחנו משתדלים לפשט את הדברים עד כמה שניתן, כולל דוגמאות מעשיות. שיעור שעבר דיברנו על הרבה דוגמאות. דיברנו על ערבוב בין שני מאכלים, ונתנו, מי שזוכר, נתנו שישה תנאים שעל פיהם שש פתרונות שאפשר לשנות בצורת הערבוב של שני מאכלים, ואז הדבר מותר. מי זוכר איזה פתרונות דיברנו עליהם? יפה, עם הצד האחורי של המזלג או של הזה, ככה אמרנו לרסק ביצים וכו'. לנער מכלי לכלי או באותו כלי לנער. דיברנו עם האצבע, יפה מאוד, שלא שינויים. זוכרים עוד מה דיברנו? מה זה? הנה, יש פה את השליף. פה עשינו סיכום, מי שאין לו אחר כך ייקח. דיברנו נכון עם התנועה של שתי וערב, ודיברנו בנחת, דיברנו גם על כמות קטנה, שזה פתרון פחות פרקטי. היום אנחנו נדבר גם על עניין של ערבוב שני מאכלים, אבל התווסף לנו עולם שלם חדש, שהוא נתינת משקה או רוטב לתוך מאכל. האם זה נידון כלש או לא נידון כלש? בואו ניתן דוגמה מעשית, יש לי קמח, אני שופך מים, בלי עכשיו לערבב. מה שדיברנו זה על שינויים בצורת הערבוב. אני רק שופך. אתם כבר בראש לכם מתגלגלים קדימה. אני שופך לטחינה, כן? זה אותו יסוד. או למשל, יש לי ביצים ואבוקדו מרוסקים, מה אני עושה? אני שופך שמן זית. מה השמן זית עושה? הוא מחבר, הוא מדביק בצורה מסוימת, הוא מחלחל פנימה והוא מדביק בין הדברים. האם נתינת השמן או נתינת המים היא אסורה או מותרת? יש איסור לש או אין איסור לש? כבר אומר לכם, זה מחלוקת תנאים שבסופו של דבר הופך להיות מחלוקת שולחן ארוך ורימה. בואו נקרא את הדברים, אחלה סיכום יש לה ביאור הלכה, הלא הוא המשנה ברורה. הוא אומר לנו, אין גובלים. הנה בעניין נתינת מים למורסן, כן, שזה סוג של חיטה שמתגבשת, פליגה בזה רבי ורבי יוסי ברבי יהודה. יש לנו פה מחלוקת תנאים בין רבי לבין רבי יוסי ברבי יהודה. רבי מחמיר. ולשיטתו יש חיוב חטאת, למה דסביר עליה נתינת מים זהו גיבולו. מה סובר רבי, רבי יהודה הנשיא, ברגע שאני שופך מים או שמן זית, עצם הנתינה, גם אם אני לא מערבב, מה עשיתי? חיברתי, לכן הוא אומר זה איסור תורה, חייב חטאת. זה שיטתו המחמירה של רבי. רבי יוסי ברבי יהודה מקל בזה, לכתחילה. זאת אומרת, רבותיי, זה מחלוקת פה, זה מחלוקת פה על כל הקופה. אנחנו מכירים, הנה שאמרתי לך גם חלק כאן, חלק ב', זה אנחנו עכשיו בחלק ב'. בסדר, אנחנו מכירים שיש לנו, כן, בדרך כלל מחלוקת דאורייתא דרבנן, זה בדרך כלל מחלוקת תורה ומותר, קצת קשה. יש לי עוד דוגמה לזה בהלכות שבת, בהערת סוגריים, כמו פתיחת פחיות בשבת. יש פוסקים שאומרים, אתה פותח סתם פתח, זה מה שעשו במפעל, אין בעיה. יש שאומרים שאתה עובר על איסור חטאת, למה? כי אתה עושה פתח יפה. יש לנו מקרים כאלה, בדרך כלל, אבל המחלוקות הן יותר מה? צומצמות, דורייתא או דרבנן, או דרבנן ומותר. פה זה דוגמה למחלוקת תנאים, או מותר לכתחילה, או מותר לכתחילה שיטת ריבי, מי זה ריבי? רבי יוסי ברבי יהודה, או איסור חטאת, איסור תורה, שיטת רבי יהודה הנשיא, למה נתינתו זוהי גיבולו. עכשיו אומר לנו הביאור הלכה, יש סתם משנה בפרק בת רב שבת כרבי יוסי ברבי יהודה, זאת אומרת יש משנה שהולכת כרבי יוסי ברבי יהודה, אבל בפרק ראשון במסכת שבת יש משנה שהולכת כרבי. זאת אומרת אין הכרעה לפה, אין הכרעה לפה. אומר לנו הביאור הלכה. ודעת ריף ראש רמב״ם. מי זה ריף ראש רמב״ם? שלושת עמודי ההוראה. לפסוק הסתם הברייתא להקל. פוסקים כשיטת השולחן ערוך להקל. אומר
אומר, הביאור הלכה, אף על גב שבעל מקיימה להנחה כרבי מחברו, יש לנו כלל. ככה כתוב ברובין מבב, הלכה כרבי מחברו ולא מחבריו. אם זה רבי מול תנא אחר, רבי לוקח. אז פה לכאורה, רבי נגד תנא אחר, מי היה צריך לקחת? רבי, אז למה עריף ראש רמב"ם פסקו ככה? הם אומרים, אך הסתמה בתרה עדיף. אומרים שהסוף מסכת שבת, המשנה של סוף מסכת שבת, שהולכת כשיטה מקלה, היא עדיפה. אמנם יש פוסקים שסוברים, ואם אתם תסתכלו עליהם, פוסקי אשכנז, בעל התרומה, סמג, הגאות ממון, מורדכי, כן, פוסקי אשכנז, הגיוני, שכיוון שחולקים הסתם אותה הדדה, מה זה חולקים? משנה אחת חולקת על המשנה השנייה, ויש מה? מחלוקת? תשמע, משנה נגד משנה, אני חוזר לכלל הבסיסי, מה הכלל? שהלכה כרבי מחברו. עד כאן המחלוקת בתנאים בין רבי לרבי יוסי ברבי יהודה. אותנו מעניין, שולחן ארוך. רמה, מה נפסק אם אני לוקח שמן זית ושופך לתוך אבוקדו עם ביצים? מה קורה אם אני לוקח מים ושופך לתוך קמח? בלי להרבב! בלי לעשות את הפעולה. עצם שפיכת הנוזל. מסיים הביאור הלכה. ודעת המחבר, מי זה המחבר? יפה. אז למה הוא קורא לו המחבר? אשכנזים קוראים לו המחבר. והספרדים קוראים לו מרן. לכן מה הוא באמת? מרן המחבר. ודעת המחבר בעצם מדהימה לעכל בנתינת מים. ותפס הדעה האחרונה, הדעה המחמירה, רק בשם יש אומרים. למה? למה זרקת את בעל התרומה והמורדכי? למה הלכת אחרי ריף ראש רמב״ם? התשובה היא, כי זה ריף ראש רמב״ם. משום דה ריף ראש רמב״ם קיימן בזה באחד השיטה. אז מה פסק רבותיי השולחן ארוך? בסתם הוא פוסק להקל. ביש אומרים? הביא את השיטה המחמירה. האשכנזים הרי מה פסק לכתחילה כשיטה המחמירה כשיטת רבי, כי זה פוסקי אשכנז, בעל התרומה, סמג, סמג וכו', הצריכו שינוי. בואו נראה את הדברים רק בפנים בלשונו של השולחן ארוך אחרי הסיכום הזה, והדברים יהיו ברורים. שחלה עם שדחן מערב שבת למחר נותן יין וחומץ, עכשיו דחן מערב שבת כרגע זה לא מעניין, הייתה פעולת ריסוק ראשונה, כרגע זה לא מעניין אותנו, למחר נותן יין וחומץ. מי אומר שנותן יין וחומץ? איזה שיטה זאת? בסתמה, שולחן ארוך. אז כמי הוא פסק? להקל או להחמיר? להקל. והדגשתי לכם, יש אומרים שזה המשך השולחן ארוך, אתם רואים, ויש אומרים, עד אשר היא לערב משקה בחרדל, דווקא אם נתת את המשקה בעוד יום. אבל בשבת אסור לתת משקה בחרדל או בשום. מי זה יש אומרים הזה? יפה, הפוסקים האשכנזים. אז מי זה היש אומרים הזה? בכבוד, חזק אותו. מי זה היש אומרים הזה? זה מי שיצריך שינוי, לא ככה לשפוך, כך. לכן ידידי היקרי, הלכה למעשה, מה אנחנו צריכים לעשות? תלוי אם אתה בוסקילה או בוסקילוביץ'. תלוי, לשיטת בוסקילוביץ' לבני אשכנז, אנחנו מחמירים מעיקר הדין, שלא רק עצם הלישה והערבוב זה אסור בשבת, אלא גם לתת משקה או רוטב לתוך העיסה אסור. מה אתה? מה אמר לנו הביאור הלכה? איך זה נקרא הכלל? רמז שורה שנייה במקור אחד, איך זה נקרא הכלל הזה? לא, איך זה נקרא הכלל הזה שאם אני שופך זה כבר אסור? מה זה? מה זה? יפה, תגיד בקול. יפה, נתינתו זהו גיבולו. אתה נתת, שמת את השמן זית לתוך ביצים ואבוקדו, מה קרה? זה מחלחל ובום! בצורה מסוימת זה נדבק. בני אשכנז, הדבר אסור. לכן רבותיי, בני אשכנז יוכלו להקל בזה רק ב, נגיד, בלילה רכה, שהאיסור שלה מדי רבנן, הם יוכלו לשנות בסדר ה... נתינה. מה זה אומר לשנות בסדר הנתינה?
למשל, כן, בבלילה אהבה לבני אשכנז לא יועיל שינוי, כי זה מסקי דורייטה, אבל בלילה רכה, בני אשכנז יכולים לשנות בסר הדנטינה. אני אתן לכם דוגמה. למשל, יש לנו דייסה. מכירים דייסה לתינוק שמכינים? אז עושים את הדייסה קצת סמיכה, קצת גושית כזאת. מכירים את הדייסה שהיא קצת גושית? יש את הסימילק שנדבר עליו בסוק, סימילק מטרנה. אני לא עושה פרסומת לאף אחד. כן, זה... כן, בכוונה אמרתי שתי חברות שלא יוציאו על הילס. כן, אני סימילק מטרנה. זה בדרך כלל יוצא זה. אבל יש מטרנה, מכירים מטרנה הדייסה? מכירים שזה קצת יותר מה? בסקיות כאלה. קצת יותר עושה סמיכה גושית. אבל זה בלילה רכה, זה לא בלילה אהבה, זה לא הופך להיות גוש אחד, זה קצת גושי, אבל מה? נוזל. מה יעשה בן אשכנז כדי להכין דייסה? בלילה רכה, מה יעשה? ישנה בסדר הנתינה. הרי כל הבעיה שם זה לא בערבוב, כל הבעיה בעצם השפיכה, השפיכה של המים. לכן זה מה שצריך לעשות. איך אני יודע את זה? מי שירצה אחר כך יראה במשנה ברורה במקור 3, הוא אומר שכן כתבו הפוסקים דאגה מיירה מה שאמרנו לעשות שינוי בסדר הנתינה, דווקא בבלילה רכה, בבלילה אהבה לבני אשכנז לא יעזור. עוד מעט נראה מתי לבני אשכנז זה יעזור. מה שחשוב זה מה הדין של בוסקילה? מה הדין לבני ספרד רבותיי? לבני ספרד מעיקר הדין אפשר להקל. למה? כי מה הכלל? סתם ויש שומרים במרן הלכה? הלכה? כסתם. אז יש איסור לשפוך שמן זית לתוך אבוקדו וביצי אני שופך שמן זית זה מחלחל. יש איסור או אין איסור מעיקר הדין? לבני ספרד אין איסור. ולא צריך לשנות בסדר הנתינה. אלא... היה לנו במרן, מה היה לנו? סתם ו... יש אומרים. מה אמר יש אומרים? שאסור. מה המעמד של יש אומרים במרן? עכשיו אני לא מדבר רק איתי, אלא להלכה הזאת, על כל ההלכות. כמה פעמים יש בשולחן ארוך סתם ויש אומרים? אני לא מגזים. אלפים. מה המעמד יש אומרים? מחלוקת בין פוסקי ספרד. בין הרב עובדיה לקף החי. הרב עובדיה אומר, אני מבין כמו הרמ"א מפנו. מי זה הרמ"א מפנו? רבי מנחם עזריה, רמ"א עם עין. רמ"א מפנו, תמיד כשאני מזכיר את השם שלו, אני נזכר בהלכה שהוא אמר. הוא אמר שאסור ללמוד באמצע חזרת השעץ ללמוד תורה, אבל אם אתה רואה מישהו, אל תעיר לו. למה? כי זה יצר הרע של קדושה. ככה אני זוכר, הוא כתב את זה בהלכה. הוא אומר, תשמע, ללמוד תורה אסור. למה חזרת השעץ מה? תקשיב לשעץ. כן, יש לזה הרבה סיבות. למה גם בימינו, למרות שיש לנו סידורים, צריך לשמוע. אבל הוא אומר, אם אתה רואה מישהו, תגיד לעצמך, וואלה, טוב שזה היצר הרע שלו. אני מכיר מישהו כזה, זה היצר הרע שלו. מה, לפתוח ספרים. כל היום אתה לא בודר, ודאי אתה בודר חזרת השעץ, אה? זה. אז זה מה שאומר הרמ"א מפנו. נחזור חזרה אלינו, הוא אומר הרב עובדיה, אני פוסק כמו הרמ"א מפנו. אתה יודע למה שולחן ערוך הביא את היש אומרים? לחלוק לו כבוד, אריה. לתת לו כבוד, כי מי זה היש אומרים פה? איזה שיטה זאת בתנאים? אה? רבי. מי זה היש אומרים בפוסקים האשכנזיים? בעל התרומה, מורדכי, יש, כבדים. או למשל, אומר הרב עובדיה, אם זה מקום שככה נהגו, שהמשיכו במנהג שלהם. ככה נהגו, זה יש אומרים. אבל מעיקר הדין אומר הרב עובדיה, לא צריך לחשוש ליש אומרים בשולחן. עכשיו אתם מבינים? אנחנו עכשיו עוסקים פה בהלכה אחת, אבל זה מקיש על מה? על אלף הלכות, בשולחן ערוך. אתם... זה הזמן לצחוק. כן, כאילו, אתם מבינים, זה מקיש עכשיו על הכל. גם הרב עובדיה מסיים ואומר, אם בקלות אתה יכול להחמיר כמו היש אומרים, תעשה את זה. במיוחד אם זה איסור תורה. איפה ראיתי את הרב עובדיה כותב את זה? בהליכות עולם לגבי דין בישול אחר אפייה. איך מכינים קפה בשבת? כן, קפה הוא עובר כליה, הוא עובר אפייה. אנחנו יודעים שלפי שולחן ארוך אין בישול אחרי אפייה. לכן לפי שולחן ארוך בפשט, תכין איך שאתה רוצה.
אומר הרב עובדיה, לא, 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 תעשה את זה בכלי שני. למה בכלי שני? הוא אומר, מכיוון שזה מחלוקת, מחלוקת מהתורה, האם יש בישול אחר אפייה, מה תעשה? יאללה, תחמיר, זה בקלות, תעשה את זה כבר בכלי שני. למרות שלפי הרב עובדיה, פשט שולחן ערוך, אם אני לוקח קפה נמס, שהוא כבר עבר כליה, איך אני יכול להכין את זה? כבר שאני רוצה, אתה יכול ישירות, כי זה כבר בישול, ואין בישול אחר בישול. זה הדין מעיקר הדין. אמר רב עובדיה, טוב, טוב להראות מכלי שני. תעשה את זה כבר בכלי שני, תראה מכלי שני וכו'. עד כאן שיטת הרב עובדיה סתם ויש שומרים בשולחן ערוך. זה מובן? למדנו עכשיו 1,000 הלכות בשולחן ערוך. ומה זה? יש שומרים בשולחן ערוך. אנדרסטוד? יפה. מי חולק על זה? הבן איש חי. בן איש חי! כן? בן איש חי. כף החיים וגם האור לציון. הרב ציון אבא שאו. הם אומרים, תודה למה שולחן ערוך הביא את זה כישרים? לחלוק כבוד? מה פתאום? לכתחילה תחשוש לשיטה הזאת. תשמע, יש לך איזה מקום צורך? יש לך איזה משהו? טוב. חביבי, מקום צורך גדול. אז תקל כסתם. אבל בלכתחילה מה? שומרים? וואו. עוד 1,000 הלכות. רק מהכיוון ההפוך. הבנתם רב... אריאל, אתה הבנת? אז איך אתה מסתכל על סתם ויש שומרים בשולחן ערוך? מה זה יש שומרים? או כיוון אחד, מה זה? לחלוק כבוד. זה הגישה של הרב עובדיה. או כיוון שני? בן ישראל, לכתחילה מה? תחשוש. ורק במקום צורך גדול, מה תעשה? תקל. אז במקרה שלנו, רבותיי, מה אתם אומרים? סתם ויש שומרים. לשנות בני ספרד, צריכים לשנות או לא צריכים לשנות? לפי הרב עובדיה, עיקר הדין לא. מי שרוצה לחשוש לכל השיטות, ואולי גם הרב עובדיה יקל פה כי בדברים שהם בקלות, יחמיר פה בדברים שהם בקלות, ומה הוא יגיד לך? אם זה בקלות, תשנה בסדר הנתינה. גם לבני ספרד, למה לחשוש לכל השיטות? אבל אני אומר עוד פעם, בשונה מבני אשכנז, בני ספרד יכולים להקל בסדר הנתינה גם בבלילה אהבה. למה? כי מעיקר הדין לבני ספרד, גם בלילה אהבה זה מותר. בלילה אהבה זה מותר. מחמירים לחשוש לדעות שתשנה בסדר הנתינה. לבני אשכנז, מה אמרנו רבותיי בבני אשכנז? אם זה בלילה שהיא אהבה, אי אפשר להקל בדבר הזה. עוד מעט אנחנו נראה גם לבני אשכנז, איפה אפשר, אבל בעיקרון הדבר הזה אסור. שאלות עד לפה? חבר'ה, אני מלמד אתכם את העקרונות. אנחנו חייבים לדעת את העקרונות, אחרי זה אנחנו מה? נקל. בואו נראה את העקרונות בלש למעלה. יש לכם בתחילת הדף מקורות, איתי אל יש? נחלקו הפוסקים אם יש איסור לש בנתינת מים לתוך העיסה. לבני ספרד מותר מעיקר הדין. עד כאן מוסכם, נכון? אך ראוי או צריך להחמיר לעשות את זה בשינוי. כן? תלוי מחק את המיותר. אם זה ראוי או זה צריך ככה להחמיר לכתחילה. תלוי לפי בין איש חי או לפי הרב עובדיה. לפני אשכנז הדבר אסור מעיקר הדין. עכשיו אם אתה משנה בסדר הנתינה, כתבתי פה צדי כדי לבדוק את הערנות שלכם, אם משנה בסדר הנתינה, לבני ספרד, הדבר יועיל גם בבלילה אהבה. אבל לבני אשכנז, רק בבלילה רכה. כמו שנתנו את הדוגמה של דייסה לתינוק. עד כאן זה מובן? עכשיו אני רוצה ללמד הלכה שזה חידה גם לאנשי הכל. אתם יכולים לשאול אותם? יש סיכוי שהם לא ידעו. מתי גם לבני אשכנז, אם אני אשנה בסדר נתינה בבלילה אהבה, מה זה בלילה אהבה? גוש, לא יוצא, לא נשמח. גוש, זה יעזור לי. מתי אם אני אשנה את הסדר? נגיד כמו שאמרנו, יש לי אבוקדו וביצה, ואני רוצה להוסיף שמן זית, אני אעשה הפוך. אני אשים שמן זית, ואני אשים את האבוקדו וביצה על זה. משנה בסדר הנתינה. מתי גם לבני אשכנז זה יעזור?
זה נקרא בדבר מאכל שמפיג טעם. מה זה המושג הזה מאכל שמפיג טעם? מפיג טעם פירושו שנפגם הטעם של המאכל אם אני אכין אותו מתי? בערב שבת, מראש. לדוגמה, היא תהיה סלט אבוקדו וביצה. אם אני מערב אותו בערב שבת עם שמן, איך הוא נראה בסעודה שלישית? כמו הצרות שלי. הוא נראה, נכון, הוא מתחיל להשחיר, גם משתנה הטעם, ואז הילדים מתעצבנים, בונה, אתם זלזלים בסעודה שלישית, וכו', כן, כבר זה, כן, זה הופך להיות לגריאות. במצב כזה, לא רק בני ספרד יקלו, גם בני אשכנז יכולים להקל בסדר נתינה. אבל אם זה דבר שלא מפיק טעם, אז מה אמרנו? בני ספרד מותר בשינוי בבלילה אהבה, בני אשכנז רק בבלילה רכה. עד כאן זה מובן הנושא של מפיק טעם? הנה, זה מה שכתבנו, תראו בדף, בחלק שני, יש לכם שמה? ואם המאכל מפיק טעם, גם בני אשכנז מועיל שינוי אף בבלילה אהבה. בסדר? עכשיו אני רוצה להעיר עוד הלכה אחת חשובה. הלכה מאוד חשובה. שימו לב מה שאמרתי לכם לפני כן, העקרונות שנתנו, מי שרוצה זה נמצא ביביע עומר מול האור לציון. תראו במקור 4. וכמו שכתב בשו"ת הרמ"א מפנו, מי זה הרמ"א? רבי מנחם עזריה, איך אתם זוכרים אותו? לפי ההלכה של? יפה, יצר עד הקדושה, יפה מאוד. וזה לשונו, דקי מרן המחבר רבן של כל בני הגולה, זה דרכו בשולחן ערוך הקבוע, להפיד מה? תחילה את הדעה יותר מוסכמת, ואיך שאפשר לחשוש לסברה אחרת, הוא מביא אותה ביש, אומרים. אם כן, מה שסתם תחילה להתיר, הוא פסק גמור ומוחלט. זה גישת הרב עובדיה, ולא זכר הסברה השנייה, אלא מה? לחלוק כבוד לבעליה, שגם הם גדולים ורבים, או ביש מקומות שפשט האיסור. זה מה שהסברנו לרב עובדיה. עכשיו תהפכו את הדף. אמרתי לכם שהאור לציון הוא מגישה המחמירה, נכון? שאלו את האור לציון. האם מותר לערב בשבת בצל או שום קטוש יחד עם תפוחי אדם או אבוקדו מרוסקים? מה הוא היה צריך להגיד? הוא אומר, מותר לערב ובלבד שישנה בסדר הנתינה שרגיל. למה? למה הוא אומר לנו לשנות בסדר הנתינה וגם לערבב כגון שייתן קודם המאכה וכו' וגם לערב בשינוי? למה? למה הוא צריך את שני השינויים? כי לפי שיטתו, זה מה שאנחנו אומרים, היש אומרים שלשנות בסדר הנתינה זה לא המלצה, אלא כך צריך לעשות לכתחילה. כך האור לציון מבין בשולחן האור, ששולחן האור אמר לנו את היש אומרים בדברים שאפשר לשנות בסדר הנתינה, זה לא שהוא מה לחלוק כבוד, אלא מה זה? ככה תעשה לכתחילה. בסדר רבותיי? מובן? יפה. עכשיו, אני רוצה להגיד עוד הערה חשובה. מה אתם אומרים על מנה חמה מסוג של פירה או קוסקוס? בשבת? בשבת. האם מותר לשפוך או לא? יש שם שני דיונים. יש דיון מצד בישול, תעזבו את זה כרגע. זה לא בישול. זה מצד לש. מצד לש. כי מה קורה ברגע שאתה שופך? בקוסקוס? מתגבש. יהיה אסור או יהיה מותר? או, לכאורה, זה מחלוקת בני אשכנז ובני ספרד. אני רוצה לטעון שגם לבני ספרד זה יהיה אסור. למה? כי יש לנו עוד שולחן ערוך. במקור 8, סימן שינמר. אומר השולחן ערוך, הנותן זרע פשטן ושומשומים כיוצא בהם במים, חיה משומלש מפני שמתערבים ונטלים זה בזה. זאת אומרת, כל היתר שאמרנו, זה דווקא בדבר שלא נדבק ומתערב היטב, אבל דבר שהוא מתערבב היטב היטב, אתה רואה שאתה נותן את המים, מה קורה? מיד הקוסקוס מה קורה לו? מתייצב דום, נדבק אחד לשני. מיד הפירה מה קורה לו? מתגבש. במצב כזה, אנחנו מדברים גם על בלילה אהבה, שזה חשש דאורייתא, אני חושב שזה יהיה אסור, ולא דיברתי על הרגע, אסור מצד איזה דין? מצד לש. לא מצד דיני בישול, זה סיפור אחר, יש פוסקים שמקלים בכלי שלישי וכו'. זה נושא לשיעור של הלכות בישול בשבת. בסדר חבר'ה? הבנו את הנקודה הזאת?
עד כאן העקרונות ברורים? בסדר? עכשיו אני רוצה להגיע לכמה דוגמאות מעשיות. בסדר? רק לפני שנגיד את הדוגמאות המעשיות, אנחנו מסכמים. מה ראינו? מה ראינו עד עכשיו? חבר'ה, ראינו הרבה הלכות. ראינו 1,000 הלכות. כן? ראינו שני מאכלים שמה? שיש שני מאכלים, זה היה הסוגיה שלמדנו שבוע שעבר. ראינו מאכל ומשקה שאתה נותן אליו. מחלוקת בפשטות בני אשכנז בני ספרד. ראינו איך מתייחסים ליש שומרים במרן, האם זה מותר לכתחילה או יש שומרים זה רק, זה מותר לכתחילה וזה רק לכל לו כבוד, או שהפוך לכתחילה צריך להחמיר. דיברנו על העניין של הבדל בין בני אשכנז לבני ספרד בעניין של של בלילה אהבה, האם יועיל לי שינוי בסדר הנתינה או לא, לבני אשכנז, לא לבני ספרד, כן? דיברנו שאם זה מפיק טעם גם לבני אשכנז, מה הדין? מותר? מה זה מפיק טעם? מה זה מפיק טעם? שאם אתה תעשה אותו מערב שבת, הטעם מה? הטעם שלו יארס, וסיימנו באיסור של עשיית מנה חמה של קוסקוס או פירה, למה? ממש מתגבל היטב וכו' וכו'. מה הדין בהכנת חינה בשבת? אתה אומר זה בלילה רכה, אז מותר או אסור? אתה אומר תלוי איך אתה מכין. אתה אומר לעשות בשינוי יועיל. אשכנזי ספרד, חבר'ה כבר 4 דעות ו-20 שניות. 4 דעות שנו. מיטה, אני רואה שאתה מפחד. אתה מכין תחינה? כל שבת. עכשיו אני מבין למה אתה מפחד. אז בוא נגיד לכם. בגדול, הכנת תחינה, יש 3 אפשרויות להכין. אפשרות ראשונה, זה לשים כמות מים מרובה על תחינה גולמית. יש לי תחינה גולמית ואני מה? שופך הרבה בבת אחת. ואז, רמותיי, אני קורא לזה תחינת פלאפל. מכירים את התחינה של הפלאפל? ההוא שמשפריץ עליך? אז מה אתה עשית? לקחת תחינה גולמית ומה עשית? הפכת אותה ליותר דלילה ממה שהייתה גולמית. רמותיי, הדבר הזה מותר לעשות אותו ללא שינוי לכל הדעות והשיטות. Why? Because, מה למדנו? מה זה לש? זה לערבב אחד השני. מה אני עושה פה? את האופוזיט. אני לא מערבב, אלא מה אני עושה? אני הופך את זה ליותר דליל. כיוון שאתה הופך את זה יותר דליל, לא קיים בזה איסור לש. השאלה עד כמה, כאילו, אני יודע שבקרלית זה מתמיים. מה זה? אני אומר, תחינת, לך לפי תחינת פלאפל. תחינת, ראית פעם תחינה בחנויות פלאפל? מה? ההוא שמשפריץ. כן, תחילה דלילה כזאת, תחינת דלילה. דלילה, דלילה. אתה יודע מה זה דלילה? תחינת דלילה, אם אתה מכין אותה, ישר אתה שם הרבה מים, עושה תחינת דלילה. רבותיי, זה מותר לכל הדעות והשיטות. למה? כי אתה מדלל ומרקח את העיסה קיימת. מדלל ומרקח, כותב הביאור הלכה, בכמה מקומות שאין בזה איסור לש. בסדר, זה אולי דין של מים אחורים כמו שלמדנו, כן? זה אין בעיה. זה כמו להכין אבקת שוקו. למה מותר להכין אבקת שוקו? כי אתה מדלל את זה. אתה לא הופך את זה לגוש. זה בסדר. יפה, יפה, רבותיי, הנה, אפשרות שנייה להכנה, זה רבותיי, כמו שכתבנו, לעשות שינוי בסדר הנתינה, וגם לעשות שינוי בערבוב. בסדר הנתינה, לבני אשכנז, אתה חייב לעשות שינוי בסדר הנתינה, זה מה שראינו. לבני ספרד, תלוי בין מי למי, הרב עובדיה לאור עציון. לפי הרב עובדיה אולי זה ראוי. לפי הבין איש חי זה כף החיים. זה לכתחילה. ככה אתה צריך מה? לעשות שינוי בסדר הנתינה. וכמובן גם
שינוי בערבו. מה זה שינוי בסדר הנתינה? בואו נתרגם את זה למעשה. תן תחילה את מה? את המים. בתור הכלים, ואחר כך את התחינה. ואיך גם אני אשנה בערבוב? זה מי שזוכר, זה היה השינוי הרביעי שלנו. אתה יכול לנער את זה בחוזקה. שם תחינה, שם מים, ולוקח בכלי אטום, ומה עושה? מתחיל לנער. מתחיל לנער. רגע, או, או. אני אומר, אל תעשה את זה בקופסה של התחינה, כי ככה הרבה עושים גם ביום חול, אז זה אולי ככה, זה בקופסה אחרת. רגע, או, או. מה היתרון ומה החיסרון? היתרון הוא, שאתה גם פה אתה לכל הדעות. החיסרון הוא, שזה טוב למי שרוצה תחינה, לא תחינת פלאפל. בוא נה, אני מרגיש פה כמו רמי, הטבח. כן, לא, לא, לא תחינת פלאפל. אלא למי שרוצה תחינה סמיכה קצת יותר מהגולמית. היא לא סמיכה פיצוצים, היא סמיכה מה? איך היא יוצאת? עשיתי את זה בבית כמה פעמים. יוצאת מה? יוצאת בדיוק, סמיכות עדינה נקרא לזה ככה. סמיך עדין. או רגע, זה האופציה השלישית, חכה, אתה מכניס ראשך. רגע, זה אני... אתה מהיר טוב? רגע, אני אתייחס לזה באופציה השלישית. אתה מהיר טוב, אני אומר, כאן אני ניצל מבלילה רכה אם זה יהיה איסור דרבנן, או בלילה אהבה שזה חשש איסור תורה. כי אם אני עושה את זה בשני שינויים, אני גם כמני על הגל. מה קורה באופציה השלישית? שזה מה שכולם רוצים לעשות. תחינה דלילה יותר מאשר הגולמית, אבל כל פעם מה עושים? מוסיפים טיפה מים. עד שהוא יגיע לדלילות הרצאה. בעברית פשוטה, לעשות תחינה כרגיל. כרגיל ושאר, נכון? מה אתה רואה? זה דליל מדי, סמיך מדי, מה? סומר. זה. שימו לב, פה יש הבדל בין סוף התהליך לאמצע התהליך. בסוף התהליך מה אתה מקבל? תחינה יותר דליל מהגולמי. אבל באמצע התהליך מה קורה לו? כשאתה שופך את המים, מה קורה? זה נהיה מה? גושי. זה נהיה יותר גושי. האם אנחנו מסתכלים על התוצאה או על הדרך? נחלקו הפוסקים בדבר הזה. האם אני אומר שכל פעם תוך כדי הלישה שאני מוסיף זה נהיה קצת יותר ריסה ובלילה קשה, אז יש בזה איסור לאש? או שאני אומר, כיוון שהתוצאה הסופית שהתחינה הופכת להיות יותר בלילה מהגולמי, הדבר הזה הוא מותר. אתה אומר, הדרך, התוצאה הסופית. רבותיי. יש פוסקים שהחמירו בדבר, יש פוסקים שהקלו. שמירת שבת כרחת ההחמיר. הילקוט יוסף, בילקוט יוסף למעלה, כתב את שתי השיטות. בהערות למטה, והוא לא הכריע, בהערות למטה הוא כתב, יש מקום להקל, ושאלתי את מור אבי שליטה, דיינו שאלת הרב עובדיה, ונשאר בצריך עיון ועוד חזון למועד. ככה סתם. הילקוט יוסף מה עשה? לא הכריע, אמר לשאול את אבא שלו. עכשיו כדי לשאול את אבא שלו צריך להעלות אותו באוב. אי אפשר. אתם מבינים את הרב עובדיה זכר צדיק לברכה? אי אפשר. נפטר לפני 9 שנים. הילקוט יוסף הזה, אם אני זוכר טוב, זה הילקוט יוסף שבת ג' עמוד תפה, כי זה בסוף שמה. אז אני זוכר אפילו את העמוד, כי הסתכלתי על זה 200 פעם. הוא אומר, אני אשאל את אבא שלי, ועוד חזון למועד, ואין חזון למועד. אולי כשיבוא משיח. כן, אז הוא יגיד לנו מה שיטת הרב עובדיה. כן, ושם אנחנו מתפללים. או שלפני כן יהיה סנהדרין, אני לא יודע. אלם כן, תארגן לנו איזה לשכת גזית, כן? בקיצור, כן, אבל אני אומר בצורה פשוטה, בילקוט יוסף אין הכרעה. ליפי אומר לי, אבל זה סתם, נטיית הלב. אם היום הרב עובדיה היה חי, ברור לי שהוא היה מקל. אבל זה סתם, זה כאילו נטיית הלב. הוא לא כתב את זה באף מקום. אל תגידו שאני אמרתי את זה, שלא יסכלו אותי.
כן, אני גם לא אוהב להגיד מה, אני לא, הדרך פסיקה שלי זה לא, אם הרב היה פה, מה הוא היה אומר? אני לא אוהב את הדברים, אני לא עובד ככה. אם הוא היה, מה הוא היה אומר? אני אומר, זה כאילו זה נטיית הלב, כי בהרבה מקרים שהרב עובדיה היה בספק, אחרי כמה שנים הוא חזר בו לכולם, המון מקרים, אבל אני אומר, יש פוסקים שהקלו. ראיתי למשל הפניני הלכה, הוא אומר שהדבר מותר. הוא אומר, בסופו של דבר התוצאה הסופית זה נהיה בלילה רכה, בלילה דקה זה ספק בדרבנן, מסתכלים על סוף התהליך, זה מותר. אז תדעו שהדבר הזה נתון במחלוקת הפוסקים, הרבה פוסקים החמירו, אתם שואלים אותי, אני חושב שעדיף לעשות כמו הפתרון השני. מה היה הפתרון השני שאמרנו? שינוי בסדר הנתינה ושינוי בערבוב. מי שמקל, יש לו על מה שיסמוך, כן? אני לא אומר שהוא עובר חס וחלילה. איסור, אלו שלושת האפשרויות להכנת חינה. שאלות? יפה מאוד. לתת שום בתחינה. שאלה יפהפייה. שום או אפילו לפעמים חומוס רוצים לשים בתחינה. לפעמים, אני אסביר מה שהוא אומר. אתה מכיר את זה? כן, כן, התחינה היא דלילה, אני אסביר, התחינה היא דלילה, אז הרבה פעמים אומרים, תשים איזה חומוס או תשים איזה שום, גם השום סופח אליו, אבל אני עוד פעם מרגיש כמו רמי, כן, השום סופח אליו, כן, תחינה גולמית שסופח, שום קטוש, שום קטוש, אתה מכניס הרבה שום קטוש, זה הופך את זה לסמיך, לפי זה יכול להיות ממש ככה, אז לכאורה זה מייצר לנו בעיה של לש, לכן מה אתה צריך לעשות? אתה צריך לשנות בצורת הערבוב. מה תעשה? שים בכלי, ומה אמרנו? תנער חזק. או שתי וערב, נתנו את הפתרון של שתי וערב. לגבי שינוי בסדר הנתינה, זה תלוי במה ש... למדנו, צריך, ראוי, חובה, נכון, כן, לכתחילה וכו', תלוי במה שאמרנו. לבני אשכנז, צריך. זאת אומרת, רבותיי, יוצא לנו מפה אמירה מאוד גדולה. כמעט בכל הדברים, בטח לבני אשכנז, אם אתה עושה שני שינויים, אתה לא עובר על איסור לש. כמעט בכל המוצרים. מה זה שני שינויים? אחד שינוי בערבוב, אחד שינוי בסדר הנתינה. ושינוי בסדר הנתינה, כמו שהסברנו, זה מחלוקת איך מתייחסים ליש אומרים בשולחן ערוך. בני אשכנז צריכים שינוי בסדר הנתינה לכתחילה. בסדר? תראו כמה הדברים, כן, לקחנו סוגיה מורכבת והפכנו אותה יחסית לדי פשוטה. בואו ניתן לכם עוד שתי דוגמאות ונראה אם הדברים ברורים, כן? כן. אחד הערבובים הכי מעשיים זה למשל בצ'ונט, מה שנקרא חמין בלעז, כשאתה לוקח את התפוח אדמה ואת הביצה ואתה רוצה לערבב אותם. אז אתה לוקח את את המזלג או את הסכין הפוך, ואז אתה מועך, תוך כדי שאתה מועך, אתה מערבב אותם ביחד, זה שינוי, זה בשינוי, וזה אין בעיה ככה להרבב. לא עם השיניים של המזלג, אלא הפוך, אתה מחזיק למעלה בשיניים, ואתה עושה עם הצד האחורי של הסכין או של המזלג. כף כרגיל זה בעיה. כן, צד הפוך, כף כרגיל זה בעיה. למה? מה זה? כן, ושינוי, אפשר עם האצבע, אפשר, כן, אפשר לעשות שינוי. אבל האצבע לא על יד אורחי, ולא על יד איסטניסטים, יפה, אריאל. בור סוד שאינו מעבד טיפה. כן, קיצור, כן. אם אני רגיל להגיד לעשות עם כף, אם אני אעשה עם הזלג, אתה שינוי? לא, אמרנו שינוי, זה מה שהזכרנו שיעור שעבר. שינוי, אני אסביר לך. למדנו חזוניש מאוד יסודי. חזוניש אמר, שפה לפעמים אנחנו מגיעים לאיסורי תורה. איך מאיסור תורה מותר? אם זה בלי להבה וזה דבר שנדבק, זה איסור תורה. איך זה? אומר החזון איש, כיוון שזה שינוי גדול, אז זה יורד מדאורייתא למותר. אומר החזון איש, אבל זה רק בשינויים שכתובים בגמרא ובשולחן ערוך. אל תמציא לי שינויים חדשים. לכן, זה מה שהבאנו, שיעור שעבר, תראה לו את חלק א' שמה. כתבנו את ששת השינויים, כן? זה מה שנקרא צלם וסטטס, ועלה לסטטוס, כן? בסדר? הרוב בשינוי, אני צריך לעשות כמו שכתוב. מה זה? מספיק לעשות הרוב בשינוי? את כל העיסה, הכל תעשה בשינוי, כן, הכל תעשה בשינוי. אתה
תעשה בשילום, מה זה נקרא את הסוף תבלף? כאילו, תעשה ככה. חבר'ה, בואו נראה אם הבנתם, אני אשאל אתכם. זו שאלה שנשאלתי השבת. גרנולה בתוך אשל. בתוך מה? אשל, אשל, לבן, לבן. לבן, שמים גרנולה. בסדר, קורנפלקס, או לא משנה מה. איך אתם תפעלים את האירוע, בבקשה. לשפוך את הלבן לתוך הגרנולה. אתה אומר להפוך, לשנות בסדר הנתיין. יענו, האשל הגרנולה. אחד אפס, יפה מאוד. או, אתה אומר אם זה הרבה זמן מתחיל להיות לא משהו. אז מה התשובה רבותיי? את החילוק הבסיסי לא אמרתם. יש חילוק בסיסי. מה, מתחיל אבוסקלוביץ'? לא, לא הכל זה אשכנזי שרדים. אה? יפה, נהיה רק אוהבן. נו, תסביר, תסביר. תסביר, אז בוא תרגם לי את זה בגרנולה ואשל. בוא תרגם. או, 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 למה, למה? יפה מאוד. אז בעצם, רבותיי, תלוי אם אתה שם מעט גרנולה, או הרבה גרנולה, מאוד פשוט. אם אתה שם מעט גרנולה והרבה אשל, אין בזה איסור לש. כמו שאמרנו לניתי, למה אין לזה איסור לש? כי החתיכות מה? איסור לש, החתיכות נדבקות אחד לשני. הם לא נדבקות אחד לשני, אתה רואה? אחד פה, שתיים מאיר, אחד במשפחה, אין חיבור. אבל אם אתה שם מלא גרנולה, ומה, וקצת מה? קצת אשל, קצת לבן. אז מה קורה שם, רבותיי? הופה, זה יכול להפוך להיות כבר מה? עיסה. לכן מה תעשה? שינוי בסדר הנתינה, אשל, ואחר כך גרנולה, ובצורת הערבוב. מי רוצה להגיד לי איזה צורת ערבוב אפשר לשנות פה? שתי וערב, קלאסי. מה זה שתי וערב? לא לערבב ככה, אלא... זה, וראינו אז החסוני שאומר שלא יתערבב, כל פעם תוציא. כן, הוא אומר, יכול להתערבב לך ככה בעירת שמיים. כן, שתתחיל לעשות סיבובי. זה. או אפשר על ידי אצבע, אבל זה כמו שאמר לנו אריה, לא על יד אורחים ולא על סטניסטים, יפה. או למשל, רבותיי, אפשר גם לנער בכלי, אתה שם בכלי ומנער את זה. משקשק זה בסדר. בסדר? עוד שתי דוגמאות ופיניטו. רבותיי, אני יכול לתת 1,000 דוגמאות, אבל אם אתה לא לומד את הכללים, לא יעזור. אתה לא תדע. כן? כי תמיד יהיה לך מה? עוד דוגמה שמה? שלא הבאנו. להכין דייסה, או מה שנקרא תחליף חלב לתינוק. ככה קוראים לזה. אבשלום קור. תחליף חלב לתינוק. מה עושים, רבותיי? כן, אבל אתה צריך לדעת איך להכין את זה. אני אדאג לו לאוכל. אני צריך לדעת להכין, בדיוק להכין את זה נכונה. שלא יהיה well done בעולם האמת, כן? בסדר? אז קודם כל, מצד הלכות בישול. חבר'ה, אבקת חלב, תחליפי חלב, אני בדקתי את זה, הם עוברים בישול, אבל הרבה פעמים מוסיפים שם דברים שהם לא עוברים בישול. הרוב עובר בישול, אבל יש מעט שמה? שלא עובר בישול. כיוון שלא עובר בישול, מצד דיני בישול, אז אל תארי ישירות מכלי ראשון. אל תארי ישירות מהמריחה. מצד הבקבוק? אתה אומר מצד החור? לא, יש כאלה ששמים, ואחר כך מה אחרי זה? מקררים בברז מים. כן, מחכים. זה ככה אנחנו עושים בשתיים בלילה. כן, בקיצור, כן, אז אתה אומר, אפשר, אל תארה את זה, אלא מה תעשה? תארה מכלי שני. בסדר? תארה מכלי שני. אולי לרב עובדיה כבר בכלי שני מותר לעשות, כי הרב עובדיה אומר שאין כלי בישול, בסדר? לא ניכנס לזה עכשיו. מה שמעניין אותי זה מצד לש. מה אתם רואים? אבקת מטרנה, סימילק, יש בזה לש או אין בזה לש? יפה, דליל כמו שוק או מים אחרי. אבל אם אני מוסיף ברמה כזאת שזה מה? קצת סמיך. מה אתם אומרים? בסדר, אבל אני הופך את זה קצת סמיך. דליל ונשפח. אתם אומרים לשנות. אם זה קצת דליל, אבל עדיין נוזלי לגמרי, אבל טיפה, סליחה, קצת סמיך
נוזלי, אולי זה עדיין כבר אפילו לא מתחילה, שעדיין קרוב למים אחורים. אבל אם אתה שם כמות גדולה של דייסה, כבר כשהילד יותר גדול, אז הרבה פעמים אוהבים לשים לו מה? כמות גדולה של דייסה, המשקה הופך להיות סמיך, נוצרו עם גושים, עדיין זה בלילה רכה. זה לא בלילה אהבה, כי מה זה אמרנו בלילה אהבה? גוש שלם, בר גיבול, פה זה מה? זה בלילה רכה. אז מה אני אעשה רבותיי במצב כזה? יפה. שמה מספיק שינוי בסדר הנתינה. לא צריך אפילו ערבוב, זה הלכה שלא למדנו, דברים שתחינתם גסה, שלא דומים לקמח, כמו דייסה וכו', לא צריך אפילו שינוי בזה. מספיק בדייסה, שינוי של... של שינוי בסדר הנתינה. מה זה שינוי בסדר הנתינה? הפוך ממה שאתה עושה בחול. אם ביום חול אתה שם קודם את הדייסה ואחר כך את המים, אז מה אתה עושה בשבת? מים ואחר כך את הדייסה. הבנת רבותיי? תמיד הכל הפוך ממה שרגילים לעשות ביום חול. כן, אמרנו למשל, אחד השינויים בערבוב זה לערבב בנחת. לערבב בנחת זה בדבר שאתה רגיל מה? לערב אותו בחוזקה ואז תערבב בנחת. אבל אם אתה ישר מערבב בנחת זה לא שינוי. הפוך מ... מההרגל של יום חול. נסיים בשאלה הכי גדולה, שהאמת, אני אציין את זה פה, זה הסלט הכי אהוב עליי, סלט חצילים. סלט חצילים, זה הסלט הכי אהוב, חצילים עם מיונז. איך מתפעילים את האירוע, רבותיי? האם מותר לערבב חצילים מרוסקים עם מיונז? אני אומר, אם זה מיונז לטירס, אין בעיה. כי מיונז לטירס זה לא מתגבש והופך להיות... יש סלט תירס לזה. אבל מיונז לחצילים, איך זה הופך להיות, רבותיי? בלילה אהבה או רכה? וואי, וואי, וואי. שני גופים, נוצרים, בלילה אהבה. ככה דאורייתא אורגינל. אה? או, או. או, אתם שואלים שאלה טובה. כן? אני אשאל אותך, חצילים מבושלים, חצילים מבושלים לבד, בלי תבלינים, בלי לערבב אותם עם מיונז. אתה אוכל או לא? ככה, חצילים ככה? בלי תבלינים, בלי מרח, בלי שום... בדרך כלל רוב בני אדם לא אוכלים ככה, בלי תבלינים, בלי כלום. אנחנו בהקלטה. בסדר? כן? בדרך כלל לא. אז רבותיי, אז מי רוצה להגיד לי איך מתפעלים את האירוע? אני מזכיר לכם, בלילה אהבה. בבקשה. יפה מאוד, נפלא, מצוין. נו, מי רוצה להמשיך? בני ספרד, נו. בני ספרד, יפה. שינוי בזה. יפה, זה קל. לשנות בסדר שהנתינה זה קל. איך תערבב? יפה מאוד, שתי בערב, מצוין. או במה? או בכלי, יפה מאוד, כלי בחוזקה, או מכלי לכלי, מצוין, או באצבע, ואריאל קול ימשיך, כן? בסדר, אז זה... יפה, לא אורחים אוריסיניסטים. עכשיו, מה קורה אם כבר עיסקתי את החציל הכלוף מערב שבת? סליחה, אם לא עיסקתי את החציל הכלוף מערב שבת, זאת אומרת, זה נשאר עדיין חציל ככה די שלם, לא עיסקתי אותו. יש לי עוד אופציה לעשות. מה לעשות? מי רוצה להגיד לי? יפה. אני רוצה לרסק, אז מה אני עושה? אני שם מיונז, אגב שלה, זה? ומתערבב. ואז אני יוצא ידי חובת כל הדעות. אגב, אני גם פותר פה בעיה של תוכן. למה פותר? כי יש תוכן בגידולי קרקע. וחצית זה גידולי קרקע. אז אם אני עושה שינוי, שינוי גדול, זה גם פותר לש, וגם פותר תוכן. מה שנקרא שתיים במחיר אחד. אבל בני אשכנז רבותיי, יכולים להכין סלט חצילי? הם קשים יותר? לא יכולים. למה? למה לא? למה לא? מי רוצה להגיד? למה לא? יפה, רבותיי. האם זה מפיק טעם? אני דנתי עם עצמי, מה אתם אומרים? האם זה, אם תכין אותו מערב שבת, זה לא יהיה טוב בשבת? לא, אני מסכים איתכם. אני רואה פה אנשים בקיאים במטבח. כן? כן? אני אומר, זה לא מפיק טעם, זה לא איזה כמו אבוקדו, ביצה קשה או משהו כזה, שאתה תשאיר אותה במקרר ואז יהיה לא טעים.
מישהו אמר לי, אני לא יודע אם זה קיים בשטח, זה צריך לבדוק, שאם זה מיונס שהוא לא דליל, לא מחלחל פנימה, אז גם לבני אשכנז יהיה מותר. אני לא יודע אם זה קיים בשוק. מיונס שלא מחלחל. הוא אומר, תעשה שינויים וגם לבני אשכנז יהיה מותר. אני לא... נכון, זה תמיד יהיה עיסה אחת. אולי זה מיונס של, של פסח, אולי, לא יודע. חשבתי ככה, מיונס כזה שנראה כזה... אתה מצטער שקנית אותו. כן, בקיצור, זה... כן, זה ה... אולי, אולי. אני לא יודע אם קיים כזה דבר בשוק, אז זה אמרתי בהערת סוגריים, אבל למעשה, לבני אשכנז, לא מתירים. אתה לחוץ ואתה אשכנזי, תן לספרדי, שהוא יעשה לבני ספרד, הדבר הזה הוא מותר. חבר'ה, זה תמיד, ברוך השם, לא לשכוח. יש שיטות ראשונים שאומרים שזה דאורייתא. כן, מצוות עונג שבת, כן, שזה היה להתענג על השבת. ובעזרת השם, רבותיי, זכינו ללמוד את הנושא של הלכות לש. בעזרת השם, אנחנו נמשיך בהלכות שבת. יש כמה נושאים שאני עוד מתלבט עליהם. אני אתקן אתכם בהמשך. אם יש למישהו נושא שככה הוא חם עליו, למשל, לאחרונה התחלתי ככה להיות חם על נושא של הדלקת נרות, אז יש מישהו נושא שחם עליו, שעדכן אותי, חזקים וברוכים.